הזה מוגש לך לפחות יום הולדתך 70 ולפחות 50 שנות יצירה, שם פסקול חיינו. רצינו להודות לך על המילים, הלחנים, השירים והסיפורים, ובעיקר על השנים שאתה איתנו בכל הרגעים המשמעותיים. יש לך פה ברכה מרובי ריבלין, נשיא המדינה שלנו. לפני 50 שנה בלהקת חיל הים שרת כשיהיה גדול. חלפו 50 שנה ואתה לא גדול, אתה ענק. אי אפשר לדמיין את המוזיקה הישראלית, אי אפשר לדמיין את הישראליות בלי שלמה ארצי. יש פה את למעלה מ-300 שירים שלך שכתבת. שכתבת והלחנת ונגעת בהם. בעץ שנקרא את השפע. זה בעצם מסמן את השפע שבשירים שלך ומה שאתה עושה בשבילנו ועבורנו. שתכתוב לידו שיר חדש, שתספר עליו סיפור, שתנגן לו בגיטרה מול ירח, שתאהבתי, ותזכר בנו ותגיד בלבך אהבתי. אני חושב שאלה שקרואים המעריצים הם בטוחים שהם הכי נרגשים. אבל הרבה פעמים זה אני יותר מה שאתם. רק אני לא מראה את זה, אז אני לא מכיר אהבה כזאת, לא מכיר. ואני חושב שאשרי שזכיתי.